ערב טוב רבו איסאי. נשמע סימי מראש אירוס מסמורת החי. שום עליכם לכל האורחים החדשים. יש כאן מייל מישראל לוי, הוא אברך כולל, שקנה רכב, באמריקה זה רכב אברכי כולל הרכב הזה. כאן בארץ זה 400 אלף שקל, 5, אני לא יודע כמה. כמה עולה כזה דבר כאן? 420, זה סיינה. שם הכל אברך כולל יש לו כזה, אז לא... אז הוא אומר שבכל ישאלו אותו אם הוא יכול לעשות סיום, כי הם ידעו שהוא חלק מ-MDY, אז הוא אומר, ודאי. הוא גם קנה מכונית חדשה, אז כמו שבן אדם שם מזוזות בבית חדש, הוא הרגיש שזה חיוב לשים לוחיות MDY על המכונית. כתוב MDY יוימי, חזק, אני מאוד אוהב את זה. בדרך כלל מי שעושה לוחיות כאלה שולח לי שכפול כזה, אז אני מקווה שהוא ישלח לי משהו. הדף בוודאי, בוודאות, שינה לי את החיים. הוא כותב באותיות, זה, הדף שינה לי את החיים בוודאות. מאברך הכולל, ישראל לוי, ברוקלין, ניו יורק, ממסכת ראש השנה, או... זה התמונה שלו. ישראל לוי. לא. שסיפרתי את הסיפור, שהוא שמשחק גולף 4 שעות, והוא אומר שזה לא, אני ללמוד אף יהיה מזה בטוטו יראות, הוא מער אותו. אז הוא אומר, אני גם מכור לגולף, וכשאני הולך ביחד עם השוור, אנחנו עושים חזור על הדף, שאנחנו מחכים לאלה שלפנינו. אז כן, אפשר לשחק 4 שעות, וגם ללמוד קצת באמצע, זה חזק, אני חושב שזה חזק. יומי שונר מלייקווד, ניו ג'רזי. טוב, רבו יסע, יש לנו דף מאוד מאוד מעניין היום. למשל, אם יש לבן אדם חנות פיצה, קרה כאן ברמה, כאן, ברמת בית שמש, אחד יש לו חנות פיצוחים, פותח אחד, כמה חנויות לידו, עוד חנות פיצוחים. בסדר או לא בסדר? הסוג אז גבול או לא הסוג אז גבול? היה שם אחד שהיה לו חנות חליפות. ממש מולו, פתחו עוד אחד. כן? בסדר או לא בסדר? נראה קצת. דברים שקורים כאן בשכונה, בכל עיר ועיר כאן בארץ. אחד עובר עם רמקול בשעה 12 בבוקר להודיע לוויה. בסדר או לא בסדר? לבנות סוכה. ב-12 בלילה, מוצא יום כיפור, מותר, אסור. מזגן מאוד רועש, מותר, אסור, עושה הרבה בלגן. יש לך טענה נגדו, אין לך. אז זה בעצם מה שאנחנו נלמד, לא יודע אם נגיע ל... אבל יותר חשוב מזה, היום יש לנו, לא יותר חשוב, לא יותר... העניין הזה של להכניס מכות לילדים בחיידר. הטראומה שאנחנו עברנו. איך אתה יודע שזה הדף של היום? אסור, אסור להסתכל קדימה. אז בוודאי, ככה אתה בא עם כל מיני קושיות ועושה כאילו שאתה יודע. אז לא, זה לא בסדר. מה חוקים? זה לא בעמוד בייס, זה בעמוד א'. לא, עמוד בייס. עמוד בייס, אחר. טוב, יש חוקים, רב שמי, בוא נדבר עם אותך. החוק הראשון זה שלא לומדים חלק מהדף של למחרת. ודאי שאסור להגיע, ואם אתה כן לומד, אז אסור לך לשאול שאלות ולהגיד תירוצים. בסדר. אומרת המשנה, ואסור לדבר בפלאפון באמצע השיעור. יש, אין לו איך. ואסור לעבור כאן באמצע השיעור, כאן. טוב, אומרת המשנה. חנות שבחוצר. הנה, יש כאלה שיש להם מכולת בתוך הבניין. בסדר, לא בסדר. בתוך הבניין. מגיעים אנשים, רעשים, מזגנים, מקררים כל הלילה. דווקא מישהו שלח לי, אז זה טוב שהוא שלח לי היום ולא מחר, אחד במונצי בנה בחצר שלו חנות, הנה, יש תמונה. כן, מאפיית מצות בחצר שלו, והשכנים התקשרו למשטרה. יוצא משם השן, הוא אומר, אוטובוס חייב להיות נגדש, אחרת זה לא יכול להיות אוטובוס, כן? כך הוא אומר. אז לכן הוא החליט שהוא שם אוטובוס בחצר שלו ובנה, הנה יש לו עצים והכל. זה שם חנות מצות. חנות שבחוצר.
אז בעצם בוא נראה מה זה חצר. בזמן הגמורה, כפי שאתם רואים, יש דלתות מהבית, נפתחים לתוך חצר. יש חצר בצד ימין וחצר בצד שמאל, ושתי החצירות נפתחים לתוך מבוי. חנות שבחוצר, יוכל למחוס ביודוי, ולא אמר לוי, איני יוכל לישן, מכל הנכנוסים ומכל היועצים. אז ברי שכתוב שהוא יכול להגיד לו, אני לא יכול לישון, תפסיק. אני יכול לעכב עליו. זכותי לישון, ומדי הרבה קול כאן. בחוץ לארץ, אני לא חושב שמבינים את הסוגיה כמו שאנחנו מבינים. יש כאן ממש, כן, בגילו, כן? יש מקולת בתוך הבניין. רעשים וזה, בטוח שהשכנים לא כל כך אוהבים את זה. מה הם יכולים לעשות בדיוק? אבל לא יעשה כלים, בן אדם יכול לעשות פשוט מפעל בתוך הבית שלו, שיעשה שם כלים, יועץ ומויך בתוך השוק. ייקח את הכלים האלה, אחרי שהוא עושה המון רעש עם כל המכשירים והכל, ייקח את הכלים האלה ומכור אותם. בשוק. ואני אוכל למחוס ביודו ולא אני אוכל לישן, לא מכל הפטש ולא מכל הרחיים ולא מכל התינויקוס. אז בסייפה כתוב שהוא לא יכול למחות מכל הרחיים, מכל התינויקוס. מה זה כל התינויקוס? אז בהתחלה אנחנו מבינים שכל התינויקוס זה ילדים שנכנסים לתוך החצר, אני לא יכול למחות, יש הרבה ילדים שנכנסים לכאן, זה לא יכול למחות. ברי שכתוב שאני כן יכול להגיד, אתה מביא מדי הרבה אנשים כאן, אני לא רוצה. עוד דוגמה למשל, יש לי, אני גר ברחוב כאן, היה לי שכן, הוא כבר, לא משנה, זה כבר לא נוגע. שנתיים, כמעט שלוש, ארבע פעמים בשבוע, הזקה של הבית שלו פתאום הולך בארבע וחמש בבוקר. עכשיו רוב השכונה לא שמעו את זה, אני שמעתי את זה. כל שלוש פעמים הייתי אומר לו, הוא אומר, כן, לא, מה אני אעשה, חתולה עברה לשם. מה? הקניון, כן, עד עכשיו, כן, הקניון, אבל זה כבר סיפור אחר. כן, דווקא לי יש שכן, זו שאלה טובה, אנחנו לא יודעים מה לעשות להלוך. יש לי שכן שהוא רוצה להבריח את היונים. הוא קנה רמקול שעושה רעשי... לא, רעשים של ציפורי טרף, נשרים, כל מיני צעקות, אתה עובר בבניין שלי, תעמוד לפני הבניין שלי, הוא סוף סוף הסכים לחפות את זה בלילה. בלילה זה רק מתחיל בשעה שבע או משהו, עכשיו כל חמש דקות, וזה עבד לו טוב מאחורה, אז הוא עושה גם מקדימה, אז עכשיו יש לו שתיים. עכשיו אנשים באים, מתלוננים, לי יש יונים, אני לא יכול, אז האם אפשר לעצור אותו או לא? זה צעקות, ממש, שומעים את זה כאלה. 100 מטר משם. בסדר. נכון? אנשים עם כלב. כן. אבל יש לנו בית בחוץ לארץ, ושם יש לנו שכן שגר מאחרינו, דתי. כלב ענק, שם אותו בחוץ, והכלב נובח המון, כל הלילה, דביחות, דביחות. לא דיברנו איתו על זה, אבל מה? הרבה צרות. מה, איפה אתה גר? באיזה בניין? גם לך יש איזה משהו בבניין, אמרת, לא? מה יש לך? לך יש מקולת, לא? הוא המעבר, אתה לוקח כסף על המעברים. תודה רבה. אתה עושה כסף מהצרות. אם אני הייתי עושה כסף, אמרו שצורח כמו נשר כל יום, הייתי מיליונר עכשיו, זה כל חמש דקות. אומר אותה גמורה, מה ישנה ריש ומה ישנה סייפה? למה בהתחלה, בתחילת המשנה כתוב שהוא יכול למחות ולהגיד, אני לא יכול לישון? ופתאום, כי אנשים מפריעים לו לישון, ובסייפה הוא לא יכול להגיד לו שהתינוקות מפריעים לו לישון. הוא אומר, הבא יסייב אסון לחוצר החרס. אתה לא יכול למחות על בניין אחר, על הבניין שלך, אתה לא יכול למחות על חצר. הנה, בתמונה הזאת למשל, חצר אחרת, זה החצר בצד ימין. מה שהם עושים שם זה בעיה שלהם, אתה לא יכול להתערב להם בזה. אומר, רוב יוחי, לסני חוצר החרס מוטור. אז מה, למה אתה נכנס, אתה חוזר על מילים, תגיד מאוד פשוט. חצר אחר, אתה לא יכול למחות. החצר שלך, אתה יכול למחות. אלא אומר רבה. אנחנו 20 דף בתוך בובה בסר. אתם שמים לב מה שקורה כאן. 20 דף, ככה עבר. לפני יום היינו בסיום של בובה מציע, והיום זה 20 דף. וככה יעבור כל המסכת בעזרת השם. בקלות. ישמק מאוד. ספר הסול לתינוק יושב בישראל. זה חיידר. אתה לא יכול לעכב על חיידר, מישהו עושה לך מעון אני לא יודע. לימו תוירה, בחצר אתה לא יכול לעכב.
ומתקון את ישוע בן גמלו באילך. ישוע בן גמלו והלאה. אז מי זה ישוע בן גמלו? אז תויס מביא כאן למעלה, שהוא התחתן עם מרתו בס בייסוס. אם אתם זוכרים, היה סיפור עם מרתו בס בייסוס, שהיא שחה את העבד בימי הבצורת לקנות איזה חיטה, והוא בא, והוא לא היה חיטה, הוא חזר. אז הוא אומר, טוב, אז תקנה את זה. אז הוא אומר, אז תקנה את זה, אז הוא חוזר, אין את זה. אז תקנה, מה? חורבן. כן, חורבן, כן, חורבן, הנה, כתוב. אז כתוב שהיא שילמה לינאי המון כסף שישוע בן גמלו יהיה כהן גדול. ומה שקרה זה באמת, שתוריס לא מדבר על זה כאן, אבל הוא התארס איתה, ברגע שהוא הביא את האלמנה. אז מכיוון, אסור לו להתחתן עם האלמנה, אבל מכיוון שהוא כבר היה, היא הייתה מקודשת לו, ורק אחר כך הוא נהיה כהן גדול, בסדר. תוריס אומרים כאן משהו מעניין. תוריס אומרים שהוא צדיק גמור היה. ככה תוריס אומרים ארבע שורות למטה. הוא היה צדיק גמור. רק מה, למה חכום היה להם טענות עליה שהיא שילמה לקונו? בגלל שהיו כמה שהיו יותר חשובים ממנו. אז אפילו שהוא צדיק גמור, הוא לא היה צריך להיות כהן גדול. בסדר. אז אותו כהן גדול, הוא היה כהן, כן? דאמר רבי דאמר רב, ברם זוכר איש לטוב. כן, באמת אנחנו זוכרים אותו לטוב. וישוע בן גמלו שמוי, קוראים לו ישוע בן גמלו, שלמו ליהו נשתק אך תויר מישראל. היו שוחקים את כל התוירו. שפלא פלואים. אז צריכים לזכור את זה. היה משתקח כל התויר. שמתחיל לו מי שיש לו יא מלמד תויר, מי שיש לו אבא, אבא יא מלמד אותו תויר. מי שאין לו אבא לא יא מלמד תויר. מי שאין לו אבא לא יא לומד. המורץ. מהי דורוש? למה? איך ראו את זה? ולימדתם אוי סום? אז ביניכם. ולימדתם אתם? אנחנו, זה א', תוף, מם, אז זה אתם. אתה בעצמך חייב ללמד את הבן שלך תויר, אתה לא מלמד אף אחד אחר תויר. הסכינו שיהיו מושיבים למדי תינוק בירושלים. דווקא בירושלים יש חיידר עם רבא. מהי דורוש? כי מציאו אין תיצי תוירו. טוב, לא צריכים לשיר את השיר, אז תראו אותו איזה שנייה. כי מציאו אין תיצי תוירו לפי שאוי רואי קדושו גדוי לו, וכוי היה למה למה ירושלים שונה? כי שם היה הרבה קדושה, והיו רואים את הכהנים עוסקים בעבודה. הוי מכוון ליבו יויסר לעיר השמיים וללמוד תוירו. זה יותר מצוי שם שבן אדם יכוון את הלב שלו ליראת שמיים ותורה. כי דרשים מספרי, למדתים את יירו, גודל מייסר שייני. אז אני אמרתי את זה במייסר שייני, שלמדנו פעם המייסר שייני, שמה שהיה קורה, חלק מהעניין של מייסר שייני, אתה צריך לאכול את הפירות שלך בירושלים. אז מה שאנשים היו עושים, היו שולחים את הילדים שלהם לירושלים, והיו נשארים שם הרבה זמן עם כל הכסף וכל הפדיון והפירות, והיו לומדים תורה שם. והיו חוזרים, אז כל עיר ועיר וכל משפחה ומשפחה, היה איזה בן אחד שלמד תוירה בירושלים. כך תוירה זה אומר כאן גם. שבספרי, מייסר שייני שמביא לי תאמין, לפי שהוא יורא מירושלים עד שהוא יוכל מייסר שייני שלא יורא יורא, שכולם הוא יסכים ובדרך השמיים בעבודו, ואז הוא יגם הוא מחב ונעיר השמיים בו יסכים בתוירה. אוקיי? אז אומר את הגמורה. מה שהוא עצמו היה, לא היה. כן, לא, זה לא, אני אמרתי הילדים, אבל בסדר, זה גם הילדים. ועדיין מי שיש לו יאב היום מעלו עם הלמדו, אז מי שיש לו אבא, בסדר. מי שאין לו יאב, אחד שיתום, לא היה לו ולומד, מי היה מביא אותו? תסכינו שיהיו משיבים בכל פלך ופלך ומכניסים אויסוי, אויסוי כיוון תזיין כיוון יוזיין, בני 16-17 היו מגיעים לישיבה, היה בכל פלך ופלך, כל מדינה ומדינה. ומי שאוהי רבי כל יסודו. אם היה לו איזה מגיד שיעור שכעסן, מבית בוי ויוצא. זה קורה גם עכשיו. הבחור שלא למד בתור ילד בחדר, אז הוא לא ידע טוב להתנהג עם, איך אומרים, authority, עם סמכות. הוא לא, מה אתה תגיד לי מה לעשות? אז הוא הכניס אותו, הוא הכניס ביטה לרבא, בוקס בפנים לרבא, והלך, שלום. עד שבו ישוע בן גמלו ותיגן שיהיו משיבים אליו לתינוקת בכל מדינו, מדינו בכל עיר ועיר. אז זה ישוע בן גמלו שהוא צדיק גמור, הוא התקין שיהיה חיידר בכל עיר ועיר, בכל מדינה ומדינה, בכל עיר ועיר. הוא מכניס לנו איסי כבן 6, כבן 7, לא 16-17, בן 6. מה זה 6-7? אם הוא בריא ב-6, אם הוא לא כל כך בריא, 7.
דרך אגב, אליה, תודה רבה. עשית עבודה נפלאה, גם הבוקר, אני יודע שזה היה קשה, עמדת שם 20 דקות על הטרומפ. אז זה כבר עבר בכל העולם, קיבלתי זה מכל מיני אנשים. גם מיילים שמה זה החוצפה הזה, ככה אתה עושה לטראמפ. כן. הוא לא שם לב. אה? יש כאן שאלה. איך השתכח תואר מישראל? כתוב, הוא הציל את התורה מכלל ישראל, למה? כי לא כולם יכולים ללכת לחיידר, מי שאין לו אבא. טוב, אז כמה ילדים אין להם אבא? אין כל כך הרבה יתומים ברוך השם, כן? יש יתומים, אבל לא כל... אז בגלל שהיתומים האלה שכחו, הם לא ילמדו תורה, אז ישתכח תואר מישראל. ומה עם ה-90 אחוז או יותר שכן הולכים לחיידר? מה? 10 אחוז כמו חוזר. אני לא יודע, לא, הם יביאו תואר לדור הבא, ה-90 אחוז יביאו אותו לדור הבא. הדור הבא כבר לא יודע, זה לא קשור ליתומים, לא היה בתי ספר עד שעושה את זה. לא, היה, היה כתוב, כל אחד היה מביא את הבן שלו לירושלים. אז הוא עשה את זה אצל כולם, אז לא רק יתומים. לא, אבל כתוב, אבל מה יהיה יתומים, מי שאין לו אבא? בסדר, זה זהו תיקן. יכול להיות שיש לנו אבא, אבל לא... אתם לא רוצים לשמוע את התירוץ שלי, בסדר, אני סתם, בשביל הוורד. אז יודע מה שצריכים להגיד כאן? שגם אם ילד אחד לא לומד תורה, נשתכח כל כלל ישראל, לא מהילד הזה, זה כאילו כל כלל ישראל ישתכח. אני אומר את זה ככה, כי עכשיו אני חושב, זה לא פעם ראשונה, אבל הדבר האחרון שאני רוצה לעשות עכשיו, כי אני רואה שתי שיעורים ביום, ואני מאוד עסוק, ובכל שאני יכול... אתמול, אני אגיד לכם סתם דוגמה, לא רציתי להגיד את זה אתמול, אני אגיד את זה היום. אולי זה ייתן לי מישהו חיזוק. אתמול היה יום הולד של הבן שלי, הוא בן 14, וכמנהג הבנים, הם הולכים למסעדה בירושלים. ופעם שעברה זה היה הבן שלי לוזי, זה היה לפני, לא יודע, חודש, חודשיים. ואמרתי לו שאני לא יכול לבוא, ובסוף התחרתי, רצתי לכם, למדתי במונית, כן. אתמול אמרתי את זה, אני לא יכול ללכת, ובאמת כאב לי הרבה, גם היום, כואב לי שלא הלכתי. למה אני אומר את זה? שצריכים לפעמים להקריב קצת, או לפעמים זה קצת יותר. אני לא אומר לאף אחד כאן לא ללכת עם הבן שלו, לשמוח ביום הולדת, כי זה לא נורמלי. אני בתור מגיד שיעור, אז יש לי אחריות אחר. אבל מה שאני מבקש זה, שלפעמים קצת לא נוח לבוא. עם נוחות כזאת צריכים להתגבר. צריכים להתגבר, וגם לא רק זה, אני צריך להזהיר אותו אלו. ובין הזמן הם, אני נוסע לחוץ לארץ כל שנה. מה שקורה זה, יש איזה אחוז מהאנשים שנופלים. למה הם רגילים לבוא לכאן לבית מדרש? אז אני אומר, אני מבקש, מתחיל עכשיו לבקש. לפעמים צריכים להקריב, זה קשה. לראות בזום, זה לא כל כך נוער וזה וזה. אף על פי כן, לא ליפול. אבל למה אני הגעתי לזה? כי העניין הזה שילד אחד, מה שקרה זה שאחד ישב שם, הוא לא נמצא כאן היום. הוא אמר לי, תשמע, אני לא רציתי לבוא לשיעור הזה, עכשיו הגעתי, אני לא מפסיק להגיע, הוא באמת, הוא עכשיו בזום. אני בטוח שעכשיו בזום, כי אני שמעתי שגם שהוא לא מגיע, השותף שלו, הוא לא כאן השותף. אמר לי שכן, הוא בזום כל לילה, החוסד הזה. איך קום לו? פיני, לא יודע. קיצור, אז הוא בא אליי, הוא אמר לי, תשמע, חייבים לנסות, לפתוח ישיבה בסגנון הזה, שיש תמונות, זה יותר קל, לא כל בחור יכול לשבת שם מסוים. אמרתי, טוב, זה רעיון טוב, אני צריך לחשוב על זה. זה הדבר האחרון שאני צריך לחשוב בחיים שלי. אבל אף על פי כן, אני חושב לעשות את זה, ברצינות, לא להיות ראש השיבה ולא לא לבוש את הפרק ולשבת במזרח וזה, מאחורה, לתת את הכסף, לדחוף את ההוא שצריך לעשות את זה, שהוא צריך לטפל, אבל אם צריך את זה, להציל ילד אחד, מה קורה? שהבחורים האמריקאים, גם בשכונה, הם נופלים כמו זבובים, הם לא מדברים עברית, הם לא זה, הם לא מגישים, והם נופלים, לחברה האלה. טוב, אז זה נתן לי חיזוק כאן הגמור, כי הוא הלך, עשה, מה, הוא צריך את זה? כן, ילדים בני 6-7, מי רוצה ללמד ילדים בני 6-7? קשה, עושים, להציע את כלל ישראל. אומר לי רב לרב שמואל בר שאלס. מישהו זוכר כאן מי זה בר שאלס? רב שמואל בר שאלס? רבא. או! איזה רבא? של רבי יהושע מרבי. שמה, נו? הלך לגינה. יפה. ביחד, אתם אומרים מה זה? צפטר. זה אותה אחד, אותו רבא, שרב אמר לו, מה אתה עושה כאן? בגינה שלך. זאת אומרת, לא הייתי כאן 13 שנה. וגם כשאני נמצא כאן, אני חושב על התלמידים שלי. הוא הסמל של הרבא.
אז כאן, זה עוד פעם רב. אותו רב שאמר לו, זה הרב, הגודל הדור, אמר לו, מה אתה עושה בגינה שלך? אז הוא אמר לי, רב, לרב שמול בר שילס. כן, אמרתי לה שהוא מבני בונוב של הומון, שלמד תורי מבני בון. עד שיש לא הייתי קבל. עד שש, לא. מכאן באילך, קבל, ואז פילי כתוירו. תדחוף את האוכל שלו, כמו ש... תדחוף את התויר כמו שדוחפים לפרה אוכל, בפה. לא חושב שיש כאן את התמונה שאני ביקשתי. אין. אני אספר לכם עוד דבר. מי שחדס. קודם כל, שום עליך, איך קוראים לכם? מולה משה. איך השם ראשון? מולה משה. מולה משה, שום עליך. אז לא, אתה חדש, אז אני אספר לך. היה פעם, זה לפני שנתיים בערך, אמרתי את המילה הזאת ביידיש, טוב, אני לא אגיד איך אומרים את זה ביידיש, זה מילה ביידיש, ואני מדבר יידיש, אז אני כאילו, זה יצא לי פליטת פה, שכתוב לפתם את הפרה, אז אמרתי את זה ביידיש. ופתאום אני רואה שאנשים התחילו, ואז קלטתי, אוי ווי, אמרתי משהו לא כל כך יפה ביידיש, ומישהו לקח את זה, ושם איזה כזה סרטון, ועוד פעם, ועוד פעם, עוד פעם, ועוד פעם, טיק טוק, לא, הלך השיעור, מה? טוב, ברוך השם זה עבר, הגיע איזה בן אדם, אז שתי סיפורים על זה. הגיע כאן פסיכולוג, יכול להיות שסיפרתי את זה, אני אספר עוד סיפור קצת. הגיע כאן איזה פסיכולוג, אומר לי, תשמע, אני רוצה להגיד לך, אני לא יכול להגיד לך מה אני עושה בדיוק, אבל אני יכול להבטיח לך שאני הבאתי 100 אנשים לשיעור שלך, ואני הגעתי על ידי הסרטון הזה, אתה זוכר שפעם אמרת ככה וככה, והיה סרטון, אמרת, וואה, זה משהו מעניין, זה מגיד שהוא מעניין, אז אני אלך לשם. אז אמרתי לו, 100 אנשים זה גוזמה, אז נו, אז כאן, הוא אומר לי, אז אני יכול לתפוס כאן ספר טוב, ואני נשבע, אז זה יותר שזה מעל 100 אנשים הבאתי לשיעור שלך. הסוג האנשים, הקליינטל שלי, אני אומר לי, מה שאתה צריך זה השיעור הזה, ככה אני עושה. טוב, זה סיפור אחד. עכשיו שהיינו במונצי בצ'רדי, אז זה שנתן לנו הכי הרבה כסף, זה איזה אחד שלומד את השיעור עם חמיב במונצי, הוא נתן לנו 36,000 דולר. אז הוא אומר לי, אתה יודע איך הגעתי לשיעור? פעם ראיתי סרטון שאתה אמרת ככה וככה, מזה הגעתי. אז מה שאתה חושב שזה לא טוב, בסוף זה טוב. מצוין, אה? תדעי נגיד, לא? הוא אומר את הגמורה. ואחר כך אתה מתלונן שעומד א' זה יותר ארוך מעומד ב'. כל הבדיחות שלך זה רק בעומד א'. בגלל זה למדתי פעם. כן. ואומר לי רב, רב שמואל שאלה. כי מוכס לינוקו, או רבו ישי, זה הסוגיה. כי מוכס לינוקו, שאתה מכניס מכות לילד, לא יתמחה, אל תכניס למכות עם הקל, אלא בער כיסוד עם מסענו. תיקח איזו רצועה קטנה, משהו קל, ותכניס לו. הנה, יש לנו כאן, יש לנו כאן, הנה, כאן, אתם רואים? זה חינוך, רבריש, זה ראש המחנכים, הוא משתף איתכם את הסודות של החינוך שלו. הנה, אז הנה, יש לו מקל והילד רועד, ואז חטף מכה בראש, הלך, ועכשיו יש לו סרוך. זהו, עכשיו הילד כבר לא מפחד. טוב, אז מה קורה כאן באמת? אז קודם כל, אני לא רוצה להגיד לכם את השיטה שלי בזה, אני לא מומחה בדבר, אבל אני אגיד לכם ככה, הפסיכולוג הכי גדול בשיקגו, פעם אמר לי שאסור להכניס מכות לילדים, והוא התחיל להתווכח איתי על זה, התווכחתי, אני לא חזור, אמרתי, תראה את הדור שלנו, הם חצופים, זה, כל הדבר. הוא אומר לי, רבולבה אמר שאסור להכניס מכות לילדים. אז פעם אחר כך שראיתי אותו, אז אמרתי לו, הנה, איפה זה? הראיתי לו מה שרבולבה אמר, הנה, הבאתי את הספר איתי, זה הספר של רבולבה, ועמוד חפי, זה כאן, והנה, אתם יכולים לראות על המסך, בואו, תקראו איתי. אמנם, יש מצבים חריגים של לחץ, למשל, בערב הילדים צריכים ללכת לישון, ואם יש ברוך השם כמה ילדים בבית, וכולם צועקים, והאמא כבר עייפה מכל היום, במצב כזה קורה שהאמא נותנת כמה סתירות ונהיה שקט. זה מצב חירום. חרי, ככה הוא אומר, זה הרבולבה שכולם מצטטים שאסור להכניס מכות לילד. זו עזרה ראשונה, אינני מדבר על זה. אבל לעשות מן המכות שיטה, זו גישה מזיקה. טוב, זה הרבולבה, אז מי שאומר שרבולבה. רבו יושב איינשטיין אומר שאסור להכניס מכות עם הקל, רק שיהיה לרבה רצועה קטנה, ככה הוא אומר.
טוב, אז אנחנו, אני לא יודע אתם, הדור שלנו, אנחנו, יש לנו טראומות, לי היה הרבה בסמקלות, והיינו חוטפים זה, ויש הרבה טראומה, אז לא נכנס לזה. הדור שלנו זה נגד החוק, ונגד החוק האמריקאי, לא יודע מה בארץ, אפשר להכניס, אם מישהו, אם רואים אותך שם, מכניס מכה, זה כלא. מה? גם בארץ. עכשיו, אני רק אומר, אם אין את ה... אם יש... יש הרבה הורים, למשל הבת שלי והבן שלי, הם כולם בשיטה, אסור, בשום אופן. אז אני סתם שואל את השאלה ותמיד אני מתווכח איתם. אם זה אפילו לא אופציה, למשל הילד קופץ לתוך הכביש, בא מכונית, ואין לך את האופציה. אני ראיתי בבוא עיניי ילד שמכניס בוקס לאמא שלו. בוקס! ילד בן 10. אז עכשיו, אתה עושה, רגע, תכנס לחדר 5 דקות. כאילו, מה בדיוק עושים במצב הזה? אם אין את האופציה בכלל, האם... זה הדבר הנכון, לא הדבר הנכון. דבר אחד ברור, להכניס בכעס ולהכניס חזק, זה אסור. זה, כולם מסכימים, זה גם בשולחן אור כתוב. אבל בשולחן אור, בנובי כתוב שצריכים חוזר שבטו ישראל לבנוי. קיצור, אז כל אחד שיחשוב, האם השיטה שיש לה הרבה אנשים היום, שאין אפס, אפס סבלנות למכות, האם זה מגיע מהגויים, זה חוקס הגויים, זה בגלל החוק, או שזה הדבר הנכון בחינוך, כל אחד יחשוב לעצמו, ואני אמרתי את זה שלי. זה מה שאני אומר, הם אומרים, הוא אמר שאומר, אסור אפילו סתירה אחת, אפילו מכה אחת. מה שהוא קורא מקרה חירום, אפילו אנחנו לא קוראים לזה מקרה חירום, אנחנו קוראים מקרה חירום שאחד, רק כמה אנשים, אני יודע, מקרה חירום. מקרה חירום שהילד קופץ על המיטה בלילה, תודה רבה, שקויה, זה כאילו כל לילה, מה? מקרה חירום. מי סווי. איך עוד מלאי חוצר שביקש ליוס ישרויפה? הוא רוצה להיות, רשי אומר רופא, זה מועל. אומון זה אחד שמקיס דם, וגרדי, הוא תופר בגדים, הוא מלמד תינויקויס. בני חוצה מעקבי מעולב, רוב עכשיו גמר להגיד שהוא מותר לעשות חיידר. אני לא מתכוון חיידר עם 8 כיתות, אני מתכוון כיתה בתוך החצר. כיתה אחת, זה חיידר, כן, חיידר זה חדר. שפעם היו מכניסים את הילדים לתוך הבית, הוא היה רב עם אשתו קצת, הוא היה זה מחנך את הילדים שלו בצד, הם היו רואים מה זה חיים בתוך הבית, לא כאילו זה. חיידר, להביא כמה ילדים בתוך העצר. רוב אומר שזה מותר, אתה לא יכול לעכב, כאן כתוב מפורש, תינוקס, מלמד תינוקס, בלי חוץ מהגמר. אומרת, הגמר, מה הסכינו בתינוקס דגויים? אנחנו מדברים ללמד תורה, לא ללמד דברים אחרים. מה זה משנה? אם זה עושה רעש, אז מה זה משנה? אם זה גויים, יהודים? לא, דבר מצווה מותר. דבר מצווה, יש... זה לא הזק, קודם כל זה נורמלי, ואתה חייב את זה, גם לך יש ילדים, ולך גם צריך חיידר. איפה הילדים שלך ילמדו? אין בניינים, זה לא העירייה בונה לך בניין במקום. הילדים לומדים בבית ההוא, ומוחר, בכיתה ח' הם לומדים בבית של ההוא, כל ילד לומד במקום אחר, זה מה? במובי שלי לא, רק שמה. אז ברגע שעשו תקנה שצריכים ללמד את הילדים בחיידר, בתוך הבית, לא האבא מלמד את הילד, אלא מביאים קבוצה של ילדים, של 10 ילדים, אז כל חצר חייבת לתת את הרשות, אתה לא יכול לעכב. תושמה, שניים שיש עם בחוצר, הוא ביקי שחד מהם ליוסיס רויפה ואומן וגרדי, הוא מלמד תינוקויס, חבר מה הכאב או לא, אבל זה קשה רוב, הוכנה מביא תינוקויס לגויים, אותו שאלה, אותו תירוץ. תושמה, מי שיש לו בייס בחוצר השוטפים, בחצר השוטפים, חוי, יש לו בית. בחצר, הרי זה לא הזכנו לרויפה ולאומן ולגרדי, אסור לך להזכיר את זה למועל, לאומן, גרדי, כנראה שהיו מביאים את הילד, היו עושים את הברית מילה אצלו, מה זה רופא? הוא מועל, אז מה? אז כנראה שהם מביאים שם, היה רעש, כל יום ברית שם. ולא אלה סויפר יהודי, סויפר זה מלמד, כתוב מפורש, מלמד אסור, אל תזכיר לו את הדירה שלך. ולא אלה סויפר המוי, אז עוד פעם קשה על רובה. הורם היסקינו בסויפר מוסו, כאן יש משהו מאוד מאוד מעניין, אני רוצה שתזכרו את זה. מה זה סויפר מוסו? זה הבן אדם שהוא אחראי על כל המלמדים. ככה רעשי אומר כאן. אתם יודעים מה שהוא אומר ברומת בייז? שפיגל, מה כתוב בעומד בייז? לא, זה נוגע לעומד בייז. איך אתה יודע? כי אתה למדת את זה. תראו סתם, דבר מעניין, אני אראה לכם את זה עכשיו, למה לא? בדף חוף א' עומד א', שזה אנחנו, זה מנהל החיידר. סתם, אני כתבתי ככה.
בדף חובה לבומד בייס כתוב שהוא סויפר. ובמציא אנחנו למדנו ספר. אז שלוש הדברים האלה. מעניין למה אפילו בדף אחד, רש"י אומר שתי פירושים שונים, בלי אפילו להסביר, בלי להתבלבל. סויפר מוסו, זה עושה הרבה רעש, הוא מביא הרבה מלמדים שם, הרבה זה. בומד בייס זה משהו אחר לגמרי. הנה ששם אז בואו נגיד לשם, בואו נראה. לא, יכול להיות ששם זה הזק שלא חוזר. בואו נראה. אומרו במתקנות ישוע בן גמלא ואילך, לא ממתינים ינוקים ממוסו למוסו. לא אומרים לי ילד, יש ילד בשכונה, אתה לא יכול להגיד לו, הולך לשכונה אחרת, ללמוד. ברגע שיש גזירה, אז אתה חייב לממן את זה. כל השכונה מממנת את הרבה. אבל מנקנישת ומנקנישת ממתינון, אפשר להכריח אותו ללכת לבכנסת אחר. ואם מפסיק נהרו, לא עם ממתינון. אם יש נהר שעובר, לא מביאים אותו. למה? הוא יכול לטבוע בנהר. ואי כתיתורו, אם יש גשם, ממתינון. הנה, יש לי וידאו, יכול להיות, האם שמתי את זה? וואי, בסוף לא שמתי את זה, חבל. טוב, לאמריקאים יהיה את זה. בישיבה נלך לשם. לא, שמתי, הייתי פעם באיטליה, רציתי להראות לכם. זה לא היה נראה כל כך מפחיד. אז בזמנו זה היה מפחיד מאוד. זה גשר בין שתי אלפים. ואתה משלם להם כסף, אתה עובר על הגשר. עכשיו הגשר זה עשוי מקבלים. זה כאלה ארבע קבלים, ואתה שם את הזה שלך, ואתה עולה. עכשיו באמצע, אתה מסתכל למטה, זה איזה 1,000 מטר. אתה נראה? ופתאום הוא מתחיל לנדנד. פחד פחדים. אני ש... כן, בסדר. זה יהיה, זה בפה, אתה יודע מה, אני שולח את זה לדייב ודייב ישים את זה, רק שנייה, יש לי את זה, כי שמתי את זה, לא יודע, שכחתי להכניס את זה. פחד פחדים. בוא נראה. אה, לא, לא שמתי את זה, לא יודע. חבל. מה קרה? באמת, טוב, חיפשתי את זה הרבה זמן עד שמצאתי, ובסוף לא שמתי. והיא כגם לא, אם יש... איזה חתיכת קרש כזה, לא מאמתי, זה לא מספיק גשר. אז מעניין שבגויינה מובא שהסיבה שקוראים לו ישוע בן גמלא, זה בגלל המילה הזאת. והיא כי גמלא. זה השם, המשפט הזה, זה לא באמת השם של אבא שלו. זה ישוע שאמרת הלוכה, שאם יש גמלא, לא צריכים להביא את הילד. בוא מרוב. סך מקדרדקה, 25 ינוקה. כמה ילדים יש בחדר שלכם, בכיתות של הילדים שלכם? מה הרבה? 35. כמה? 25. ולך יש? כן, לבן שלי יש כמעט 40. מה, יש להם גג? אז זה תלוי לפי הראשונים כאן בסוגיה. כתוב כאן ככה, סך מקריד 25 ינוקה. אז התוסיס אומרים שזה המינימום. צריך מינימום כדי לחייב את העיר, לשלם אל הרבה, צריך 25. אבל רוב הראשונים האחרים לומדים, לא, זה המקסימום. לא יכול להשתלט על יותר מ-25 ילדים. ויהי כי חמשים מויסבין אינטרי, ואם יש 50 ילדים, צריכים שתי רבס. ויהי כי ארבעים, מויקמין ריש דוכנו, אז ישים איזה אחד שעובד לרבה. אויזר מלמד. ומסיים אליי במוסו, והרבה משלם לאויזר מלמד, אז העירייה, כל העיר משתתפים ביחד. אם זה טוב, ואומר רוב, היי מקרי יוניקי דגורס, ויקי אחינה דגורס תפעים, הנה, מה קוראים יש לך שתי רבס? אחד, הוא מלמד הרבה, והשני הוא חלש קצת, הוא לא מלמד כל כך הרבה. עכשיו אנחנו עוברים בכמות. לא עם מסרקין אליי. אז רק בגלל שהוא קצת יותר איטי מההוא, לא מעיפים אותו. הוא מלמד חומש ברשת, הוא מלמד כל חומש ברשת, כל חומש מויס. לא מעיפים אותו, למה? דין לא רוצה להתרצשו לי. ההוא שקיבל את המשרה החדשה, הוא בא בגאווה כזה, תראו, אני אהבתי את ההוא, ואז הוא מתחיל, הוא לוקח את זה ברוגע וזה לא טוב. רב דימי מנרדו אמר, לא, כל שכן דגורס תביא. אם מעיפים מישהו בגללך, אז אתה מפחד, למה? קינס סויפרים תאר בחוכמו. יש שתי סוגי קינו, שזה מגיע לקינס סויפרים. קינס סויפרים זה יכול להיות, או ש... אני מקנה בך, אז לכן אני רוצה לעשות כמוך. אני רוצה להיות כמור. הוא גמר שס, גם אני רוצה לגמור שס. יש קנאה מאוד לא טובה, שזה, אני לא יודע מה, אין איזה תרופה בעצם. מישהו שמקנה,
שהוא לא רוצה שהוא יצליח. הוא כל כך מקנה, הוא לא רוצה שהוא יגמור שס. הוא כל הזמן שם לו זה. זה קינה שאי אפשר, אי אפשר להשתלט עליה. אז יש שתי הקינס. אז בואו נראה לכם מה שהוא עשה, היר, המאייר שלנו עשה משהו מאוד יפה. מי שהיה במטוס ושומר, לא רוצה לראות סרט, כן? אז מה הוא עושה? מדי פעם הוא נותן כזה הצצה לצד השני, כן? לא תמיד, אבל לפעמים מציצים קצת. אז זה מבוסס הדבר הזה, זה הקינס סויפרים. הנה. הוא רואה דף יוימי. עכשיו, הוא לא יכול להתגבר, הוא כל הזמן מציץ. זה קינס סויפרים תר בחוכמה. אתם מבינים? טוב. ואומר רובה, הנתרי מקרד ארדריקן. היה שתי רבס, אחד גורס ולא ידאיג, אחד דויג ולא יגורס. אז אם אתה קורא את זה ככה בלי רשי, אז יש איזו הבנה אחרת לגמרי. מה זה לא ידאיג? כשאתה קורא את זה, מה זה לא ידאיג? הרב לא מדייק, הוא מלמד את הילדים שלו כל מיני עיתויות, כן? הוא לא כל כך מדייק. לא. אומר רשי, וזה גם ברור לפי המשך הסוגיה והסיפור המפורסם שמגיע עכשיו. הרב מדייק מאוד, הוא לא עושה עיתויות. רק הוא לא מדייק שהילד לא עושה עיתויות. הוא הולך הלאה, הוא הסביר ממש מצוין, ממשיך הלאה. עכשיו, יכול להיות שילדים קלטו מה שהוא אומר, יכול להיות שלא. הוא לא מדייק לדעת שהילדים מבינים מה שהוא אומר. אבל הוא בעצמו מדייק, כי למה? כי אם הוא לא מדייק, חייבים להעיף אותו על המקום. מה, הוא מלמד שטויות? חד גורס ולא ידייק. הוא לא אכפת לו מה הילדים יודעים מה לא ידייק. חד דייק ולא יגורס. כנראה זה לוקח יותר זמן, צריכים כל הזמן לעבור, מבחנים, רוצה לראות מה כל ילד יודע. ולא יגורס, ולא מספיק. מויספין הנה הוא דגורס ולא ידעיק, מעניין. חייבים להספיק, אתם רואים? חייבים להספיק בתור ילד, חייבים לדחוף להם. כמו פרה שמה. שבשתו במילא להפקו, אם יש טויות, זה יעוף. רבדים מן מנדו אמר, מויספין הנה דדעיק ולא יגורס, לא. אז יש כמה חלויק רצינית, ככה אנחנו פוסקים. שצריכים לשים את הרבה שמדייק, ולא מספיק הרבה. למה? שבשתו, כיוון דו, לא, אם ילד עושה טעות, זה נכנס בו עמוק וזה לא יוצא. מספר את הגמור סיפור נוירו, דחסיב, כי שיש חדוש עם יושב שום יויוב, יויוב ישב שם שש חודשים, וכל יזכול, עד היחס כל זוכו בידוי. הוא הכריז, הוא הרג את כל הזכרים ולא את הנקבות, כי עושה כמי דדובד, אז הוא הגיע לדובד, אומר לי, דווקא פעל אפום דייז, מה הייתה מהווה תוכי? מה זה הדבר הזה? שש חודשים, איזה פשלה, כאילו, היית שם שש חודשים, מה קרה? אומר לי, דכסיב, תמחה, איזה חר המולק, צריכים למחות את הזכרים. הוא פשוט עשה טעות, בזבז שם שש חודשים ולא עשה את העבודה הנכונה. הרג... למה הוא לא הרג את הנקיבות? מה? כן, זה מה אני אומר, הוא שם שם שש חודשים ולא עשה את העבודה, הוא לא הרג את הנקיבות. אומר לי, וונן, זכר קרינון. רגע, אתה לא קורא את זה טוב, זה לא זכר, זה זכר. צריכים לחוק את כל ה... זכר, זכר. זכר. זכר, זכר. לא, זה מזכיר לי את הבדיחה, לא רציתי להגיד את זה, אבל אחד, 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 שתי קוירחס, בוא נראה לי, זוכר את זה טוב. למה אחד זה לזכר כהלל, ואחד זה זכר כהלל. לא, משהו כזה טוב, זה לא בדיחה טובה. אוי, אוי. זום יש? עוד מעט. אומר לי סתם, לשכח את הבדיחה הזאת. אומר לי... רגע, אני אגיד את ה... תן לי להגיד את המילים האלה. אומר לי, הנה הוא שמה. אומר לי, אנו, זכר הקריון. אותי, לימדו, שזה זוכר. אומרים שהבריסקרוב, יכול להיות שזה סתם בריסקרוב. בריסקרוב, אמרו לו, יש אחד שהוא שומע את הזוכר, פרש זוכר, 32 פעם. אז הוא אומר, משוגנר, הוא יוכל לצאת ב-17 פעם. כן, טוב, נו, בואו נראה את הזום. שלום עליכם, רגע, הוא גידל זקן מאתמול, איפה אותו בחור מאתמול? זה גם, שלום עליכם, איך קוראים לך? לא שומעים. דיימא, אתה צריך להזכיר לכולם בזום שידיקו את הזה. או, הנה, עכשיו אני שומע. מה קורה? ברוך השם. איך קוראים לך? מאיפה אתה? מירי וקסמן, מירושלים. וקסמן מירושלים? ארצמן. ארצמן.
רגע, אבא שלך או מישהו הוא שם בבייס ישראל, היה מגיד שיעור שם? בן דוד. בן דוד, יפה. אז זה שכתב את המהר"ל, גם בן דוד? כן. יפה מאוד. בן כמה אתה? 19. יופי. כל כבוד, חזק ואמץ. מי עוד יש לנו היום? קודם כל, כמה אנשים יש בזום? 62. וואו, כל הכבוד. איפה הבחור הזה שרצינו לדבר איתו אתמול? הבחור הצעיר. הוא בניסטר היום. טוב, עוד אחד או... שולם עליכם. רגע, מיוט, אתה תחבא. או, הנה, שומעים, שומעים. כן, מה נשמע? שלום עליכם. מה קורה? איפה אתה? איך קוראים לך? לי קוראים יובל, ואני מפרדס חנה. יפה מאוד. טוב, כל הכבוד. כן, הצטרפנו בבבבתא, ביום חמישי הגיעה הגמרא. זה לא ישראל שהביא לך את הגמרא, אה? פעם הפקיד מהדואר שנרשם גם כן. יואל. אוקיי, יפה מאוד. יש מישהו אחר בפרדס חנה אמרת? יש שם עוד מישהו שלומד את הדף, אז אתה היחידי שם. לא, אני לא היחידי. מאז שהתחלנו, כן. אנחנו ארבעה ששרפתי לעניין. ל-MDY כאילו? כן. יפה מאוד. אז אולי יהיה מוכן, נלך ל-MDY. לפרדס חנה. כל הכבוד. טוב, נעים מאוד, יובל. יובל. יובל, סליחה, יובל. אני עם שמות. זכר, זוכר. שלא, אז טוב שתיקנת אותי מיד, שזה לא ישתרש לי. כן. וואי, וואי, וואי. אוקיי. פרדס קאט, פרדס חנה, מה זה משנה? אוקיי. מה רציתי להגיד כאן? אני כבר לא זוכר. זכר זוכר. כן. אז קודם כל, סתם, דבר שאני חשבתי על זה הרבה לאחרונה, על המולק. המולק, אנחנו יודעים שהם קפצו לתוך המים החמים. ורואים את זה בדור שלנו, רואים את זה כל יום. כאילו, אחרי המלחמה היה שקט, היה כל כך שלום, וזה, וגם השמאלנים, וגם הימינים, כולם היו ביחד. פתאום, רק היה צריך איזה בן אדם אחד לפתוח את הפה, כולם אמרו, וואי, שעה, שעה, שעה. אבל במוחרת כבר זה היה שתיים. אחר כך זה היה הפגנה קטנה, ואחר כך זה... ככה זה... דברים שלא היו מאמינים, ששתי אנשים כאלה יכולים להתחתן, זה לא יראו... אבל ברגע שנכנסו, פתאום זה נהיה כמעט נורמלי, זה נורמלי כאן, באמריקה, קיצור. ככה זה המולק, זה העניין של המולק, שדברים שאתה לא היית חולם עליהם, רק משיגנר אחד עושה את זה, מדבר על זה, ופתאום זה לאט לאט, כן, זה נהיה נורמלי. אוקיי? אומרת הגמרא. אז עוזר שאל אל רבי יום עלי, איך הקריסון? אני באמת, יואב שואל את הרבי שלו, תגיד, איך אתה לימדת אותי? אומר לי, זכר, אני לימדתי אותך כמו שצריך. שוק על סף, סירו למיקטלי, הוציא את החרב שלו להרוג את הרבי. אומר לי, מה אתה עושה? למה אתה רוצה להרוג אותי? אומר לי, דכסיב, אורו, אוי סם, מלך זה שם, רימיו. אתה לא עשיתי את העבודה כמו שצריך, אתה היית צריך לדאוג, נכון אתה לימדת את זה טוב, אבל אתה לא דאגת שאני ידע את זה. ובגללך, אני ישבתי שם 6 חודשים, אני עורק כל הזכרים ולא את הנקיבות. אומר לי, שבקי לה וגברי דלייקם באור, תעזוב אותי, תן לי לחיות, ואתה אומר, אורו, אוי סם, מלך זה שם, טוב, אז יהיה לי את האור, יהיה לי את הכללה מהשם, מה אתה צריך להרוג אותי? אומר לי, לא, יש לי חיוב להרוג אותך, כסיב, ואור הוא מניע לך הרבה מדם. אני לא רוצה להתקלל אני בעצמי, אם אני מונע את החרב ממך. יגיד אמרי קאטלי, יש כאלה שאומרים שהוא הרג את הרבי שלו, את הרבי. יגיד אמרי לא יקאטלי. מחנך את הרבי. אומר לה גם הרוב אומר רב, ואומר רוב, מקרי, אינוקו, זה למדנו, כן? איפה למדנו את זה? במציא דף קופטס. מה קראינו כרבא? שאתו לאחד ששוטל גפן, טבוכה, זה כמו בני, והוא מונו, ואחד שמקיס דם, וספר מוסו, כאן, אז רש"י אומר שספר מוסו זה סויפר. למה? כי זה דברים, כולם כמוסרים ואוהים דמדינו, לא צריכים להטרות בהם. כלול דמילסה כל פסיידו דלוי הודר, מותרס, מוסרבו עמדו, זה כאילו שהוא יתרע בו.
למה? זהו, אתה לא יכול, בבימה, במקיס דם, אתה יכול להרוג מישהו, בכל הדברים האלה, אתה לא יכול להחזור. מה עם רבא? אז הוא אומר, טויסס כאן, והבאתי את זה שם גם בבום מציא, וקושלרי. דרוב גופי איסלי לעד, ישבש את הממי לנפקו. רוב הרי אוחז, מה קורה? מה הדבר הכי גרוע שיכול להיות? הרבי ילמד אותו לא טוב. היה לי את השאלה הזאת באמת, אני לא יודע מה פשט. יויוב לא הלך לבכנסת? הוא לא שומע פרש זוכו? תמחה, זה יחרה המולק, החזה, הוא הבא קוי רומד זה עוד פעם, ובשקט, וכולם מכוונים. והוא חשב שזה זוכו. אבל לפי רוב, זה לא בעיה. בן אדם באמת, הוא מוציא את הטעות. אז מה פתאום שהוא כמוס, למה זה דבר שאי אפשר לחזור על זה? לא אמרי, דאבי פסיידת דלו יודר, למה? תשמעו מה שהוא אומר כאן. דו יששו שמלמד להם טעוס, הם הסבטנם. את הדקה הזאת, שהוא לימד אותם שטויות, זה אי אפשר להחזיר אף פעם. וישששו, אין יכול לנהר זה לא אלום. וואו, אז חזק מאוד, זה שמע כמו איזה מוסר. את השעה, את כמה דקות האלה שהוא לימד אותם, זוכר במקום זכר, לא שזה טעות, זה פשוט בדוטויר, בדוטויר. וחייבים לספר כאן את הסיפור המפורסם ביותר על רמי שפירה. רמי שפירה יום אחד, הוא חיכה על הרבא והיה איזה שלג או משהו, והמלמד שלו לא הגיע ואמא שלו התחילה לבכות. אז הוא אמר, למה את בוכה? הרבא לא הגיע. אז הוא הגיע מחר, יגיע מחר. אז הוא אמר, אבל היום, מה קורה עם היום? היום אי אפשר להחזיר. אז הוא קלט את המושג הזה שדף יוימי, שיום שהולך, זה יום שאי אפשר להחזור. זה אי אפשר, לעולם אי אפשר להחזיר את זה, אומר טויסס. ואויסס שו, אין יכולים להחזיר לו אלו. שלום, הלך. כלול זה מנסה קוספי דו הודו מוסר בו אמנו. אומר רבונו, היי בר מבוי דויקי ריחיו. אחד, עמיד ביזנס. בואו נראה מה קורה כאן. טוב, זה לא כל כך. הוא שם ריחיים, הוא פתח עסק. ועושה בה מבואי חברי, והחבר שלו מאותו מבואי, וקבוק לגבי, הוא שם שם עסק גם כן. דינו, הוא דמקי ולווי. הוא יכול להגיד לו, מה אתה עושה כאן? זה השגת גבול. דום עלי, קופצקס ליך ליוסי. אתה הורס לי את הפרנסה. עומת הגמור אלי מסייע אלי. כן, יש את הסיפור המפורסם באמון ובתוכן של החזניש, הוא אומר שם את הסיפור. הוא כותב, לא ראיתי את זה עכשיו, ראיתי את זה לפני כמה זמן, אבל זה סיפור ידוע. הוא אומר שהיה אחד עם דפוס, ופתאום מישהו פותח דפוס מולו. אז הוא הולך, דופק לו לדלת, הוא אומר, תשמע, אתה יודע מאיפה לקנות נייר? יש לי את המקום הכי טוב, הנה כאן, כזה, וכאן קונים דיו, וכאן זה. אז הילדים שלו אומרים, אבא, בסדר, אתה לא מביא אותו לדין תורה וזה, אבל למה ללכת לעזור לו? אז הוא נשמע, הפרנסה שלי נקבע בראש השנה. מה שהוא פותח שם, זה לא יכול להזיק לי בכלל. אז הפוך, כמה שהוא לוקח לי קליינטים יותר טוב לי, כי אני אעשה את אותו כסף, אז אני צריך לעזור לו. אז זה ממש טענה נגדו, כאילו, אז למה אתה עוזר לו? כאילו, זה לא יפה, אתה נותן לו את כל העבודה, בסדר, משהו אחר. ככה הוא אומר, להם יסייע אליהם, אחי כמצא את הדג בן הדג, כי אם לא יריץ את הדג, אני שם את החכה שלי, את המצודה שלי של הדגים, ואתה צריך לחכק ממני, וכמה אומר רב אבוי, הוא אומר, עד פרסו, זה קילומטר או משהו. אז למה שמה, כן, אז הוא אומר, זה סיוע, הוא אומר, לא, אי אפשר להביא ראייה מדגים, שאני דגים, דיובי סיירו, שזה מעניין, שאם אתה נותן אוכל לדגים, אז הדגים יבואו לשם, אז זה כאילו שכבר תפסת אותם, אתם שומעים את הספורי כאן, זה כאילו שהם כבר נתפסו, אז יש שאלה מאוד מעניינת, עומד בן אדם באוטובוס, בתחנת אוטובוס, מה? 5 קילומטר זה פרסה? חשבתי זה חצי מה... אה, טוב. כן? זה נשמע הרבה. זה נשמע מדי הרבה 5 קילומטר. 5 קילומטר דגים זה לא יכול להיות. לא יכול להיות. 8,000 אמות. אמות? אז וואו. אז רגע, זה 16,000 פוט. כן, 16,000 פוט שזה בערך 3 מייל. 5 קילומטר, אני שומע. טוב, אז עובד ככה. אתם שומעים? יש תחנת אוטובוס, עומד שם בן אדם בתחנת אוטובוס, בא חפר ורוצה לקחת אותו. הוא כבר נתפס במצודת הדג,
ואני תופס אותו, כאילו הוא כבר עומד שם, הוא כמעט תופס האוטובוס, אני לוקח פרנסה מהאוטובוס. יש כל מיני דברים כאלה. אחד עושה פרסומת, אני יודע, הוא עושה פרסומת, אתם תראו מה יקרה בעוד שבוע ובעוד יומיים, וביום האחרון מישהו שם את הפרסומת שלו שם, כאילו חוטפים את הפרסומת. אז ראיתי שהם אומרים שזה בעיה, סוג זבול, זה ממש, הוא תפס אותו. אחר כך ראיתי שרב שטיינמן אומר, והוא אומר ביידיש, A mensch is nicht kein Fisch. בן אדם הוא לא דג. אתה לא יכול לתפוס דג, אתה לא יכול לתפוס בן אדם, הנה, אתה דג שלי, תפסתי אותך בתחנות, אני יכול ללכת איפה שאני רוצה. אז מילא אין בעיה, ככה הוא אומר, אבל לא יודע, יש כאלה שאומרים שזה בעיה. ודאי שהבן אדם בעצמו יכול להחליט, אני רוצה לתפוס מונית. אני כבר לא, הוא לא תפוס בצייד של ההוא, של התחנת אוטובוס, אבל כשאתה בא למקום שבני אדם עומדים לעלות על האוטובוס, אתה לוקח מהשם, אז יש כאלה שאומרים שזה בעיה. אומר את הגמרא, אומר לרבינו לרוב אלי מרב הונא דאמר כרבי יהודה. יכול להיות שרב הונא אומר כמו רבי יהודה, תשנא, רבי יהודה אומר לו, יאכל לחם ונקלויס וגויס ונתינויקויס. זה באמת מעניין. בעל חנות לא יכול לתת סוכריות מפני שמרגיעים את עצרי, כי הוא גונב את כל הקליינטים. וחכם מתירים. עכשיו זה בעיה. למה שרב הונא יגיד כמו רבי יהודה ולא כמו רבונן שהם הרוב? אומרת, הגמרא רבי יהודה אפילו תמי רבונן, יכול ללכת כמו רבונן. עד כאן רבי רבון עלי, רבי יהודה עושה, אומר לדום עלי ענו, כמאפליג נראה מגויזו, עד פלויג שיוסקי. אתה מחלק את הגרגירים האלה של החיטה, עם קצת סוכר, לא יודע מה זה, אז אתה תחלק להם שקדים. כל אחד יכול לחלק מה שהוא רוצה. אבל אוכל, כאן, כשאתה פותח עסק במובו, אפילו רבון המוידו, דום עלי, קופס כדיכי יוסי. אני פתחתי כאן תוכן, ואתה עכשיו פותח לידי עוד תוכן, אתה פותח לי חנות פיצה בניו יורק, שתי חנויות פיצה אחד ליד השני. כן? כאן זה לפחות רחוב אחד ליד השני, זה, הפיצוחים. מי סווי, אוי סוד החנות בצד חנות של חבר רוי. רגע, כתוב מפורש, אתה יכול לפתוח חנות ממש ליד החנות של חבר, הוא מרחץ מחוץ של חבר רוי, מרחץ ליד החנות של חבר רוי, ואני יוכל עם חסביות, אתה לא יכול לעשות כלום, ואני שיוכל לא אמר לו, אתה אוי זה בסדר שלך, ואני אוי זה בסדר שלי, אין כאן הסוג הזה גבול. הוא אומר דגמור תנוי, יהיה בכל רגיס תנוי, נסניה, כויפים בניים מבוי זה הזה, שלא אלוהי שביניהם לא יחיות, זאת אומרת, מישהו שבא, רש"י אומר כאן, שמישהו שבא ממבוי אחר, לא ממבוי שם, אתה לא יכול לשים שם חיית ולא בורסקי ולא מלמד תינוקויס, וכאן, מה זה מלמד תינוקויס? אמרנו שמלמד תינוקויס יכול להיכנס לכל מקום שרוצה. לא, זה מלמד תינוקויס של גויים. ולא יחו מבני בעלי אומונויס. ולשכנו אין כופיו. אבל שכן, זאת אומרת, לפחות השכן שבתוך המבוי הזה, אתה לא יכול להגיד לו לא. רב שמעון לא אומר, אבל לשכנו כופיו. אז זה מחלוקת תנאים, אם אפשר להגיד לשכן לא. אומר רבונו מרדו ישוע, פשיטה לי, בר מוסו, אחיתה, אז מה, בוא נראה, נראה לי שזה זה, הנה, לא תראו שנייה, בוא נראה אם זה עובד, הנה, הילד הזה מגיע עם כל מיני דברים, מעיר אחרת, למכור, אוקיי, מה קורה, הבנתי, לא, זה סגנון חדש שמנסים. לא, זה יושי, מנסי, זה משהו, זה תוכנה חדשה. הוא ברח, אוקיי. אז זה ודאי, אם אתה מגיע מעיר אחרת, אתה צריך לעוף. אז זה מאוד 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 פשוט. מהווי שלך, אתה לא יכול לעצור אותו. מעיר אחרת, אתה יכול לעצור אותו. עכשיו תהיה השאלה, מה אם זה מרחוב אחר, מבוי אחר? פשיטה לי בר מוסו ובר מוסו אחית מוצא מעקב. וישאר בחוגו דוחו למוצא מעקב. אם הוא משלם מיסים כאן, אז הוא חלק מהעיר, אתה לא יכול לעקב עליו. בר מבוי, דנפשי למוצא מעקב. אבל אם הוא מהמבוי שלך, מה זה מבוי עוד פעם? מי שלא יודע, הנה. מבוי זה איפה, הרחוב הזה באמצע. זה רחוב כזה שהחצירות, האדומים האלה, לא, איך קוראים להם, זה נפתחים עליו. כן? כל אחד יש לו חצר וזה נפתח לתוך המבוי האפור. אז אם אתה באותו מבוי, אתה לא יכול להקיף. בואי רבון ברי דרב ישוע, בר מבוי, אחינו, מי, בוא נראה אם יש לנו תמונה עם שתי מבויים, הנה, שתי מבויים, אז אם הוא מגיע ממבוי אחר, רק הוא מאותו שכונה, האם אתה יכול להקיף עליו, תיקו, אנחנו לא יודעים. שנעשה עוד זה? אוקיי, עוד שתי שורות. עומר רב יוסף, ומוי דרב הונה, במקר דרדקה דולי מוצא מעקב,
אתה לא יכול להגיד לרבא, אל תיכנס לכאן, יש לנו כבר רבא אחד. דום אמר, טוב, לא יודע אם גורסים את זה או לא, איזה תיגל להם נשרוד שבעים ושבעים ושבעים בצד סויפר, ואני חושבים הוא עושה את התחושי, הוא אמר לי, למעלה, כי נסויפרים תאר בחוכמה, אם יש יותר רבים, יש יותר חדורים. אני לא יודע כמה חדורים, פעם שמעתי שיש כאן איזה 20 ומשהו חדורים בבית שמש, אני לא יודע כמה, אבל היום כנראה יש יותר אפילו, יותר. אז כמה שיותר תורה וכמה שיותר מקומות, זה מרבה חוכמה. אבוי סי, שיהיה לכם ערב טוב ונעים.